שלום לכם, קוראים לי איתי זוארץ, אני מנהל הטראומה פה בבית חולים אסותא אשדוד. אני רוצה לספר לכם קצת על האופי הייחודי של המיון שלנו. אנחנו עובדים במיון שהוא רפואת חירום אמיתית. יש פה התמחות מלאה ברפואת חירום, האנשים עוברים פה הכשרה בכל התחומים האפשריים ולמעשה מנהלים את המיון לבד. וצוות הטראומה שלי למעשה מורכב מאנשי הרפואה הדחופה של המיון, בשיתוף עם המחלקה הכירורגית, אנחנו קוראים לזה צוות היברידי, ואנחנו מטפלים בפצועים האלה מנקודת אפס ועד שהם מגיעים לחדר הניתוח או לאשפוז. או בחדר הטראומה, בצוות אינטגרטיבי ובשיתוף פעולה מלא. אז אם אתם מתעניינים בהתמחות מעולה ברפואת חירום, שמשלבת המון המון טראומה ועבודה מעשית בטראומה, זה המקום בשבילכם, אסותא אשדוד.